גם זוגות שכבר הרבה שנים יחד, באים להתחדש בדיזיין סנטר. נו, מנחם, איך זאת? לא טוב, רואים אותך. בואי ניקח אטום. אטום כבר יש לי 20 שנה. מרגיש כמו 60. רע לך, אדוני? כן. הנה הדלת. הדסה. נו, תפתחי, הדסה. חברים, בואו ניפתח. דלת יוניק, גם אטומה, גם עם חלון. מקסים, יש בזהב? שחור? מגוון חנויות כל כך מדהים, תמיד תמצאו משהו ששניכם אוהבים. מתחם העיצוב דיזיין סנטר, רחוב לחי 2, בני ברק.